אצל הגורן, אני רוצה לספר לך סיפור, לך ולילדים סיפור יפה על מה שאתה רואה כאן. סיפור על גורן? כן. התבן, הקש והמוץ. עוד פעם, עוד פעם. תבן. תבן? זה מה שאתה רואה כאן. כלומר, השאריות. כן. הקש זה כשחותכים את זה במורג, אנחנו מקבלים קש קצוץ לתבן. הוא כבר נקרא קש. קש קצוץ לתבן, זה התבן, הוא קצוץ לתבן לחתיכות קטנות, והמוץ זה הקליפות של הגרעינים. אוקיי. הם רבים ביניהם. רבים? רבים. על מה לריב? על מה? למי? מה, תגידו לי ילדים, מה יש לריב בגורן? אני אגיד לך על מה הם רבים. הם רוצים להגיד לנו בשביל מי בעצם נזרע השדה. כל השדה הזה שנזרע, למי הוא נזרע? בשביל התבן, בשביל הקש, קש או בשביל המוץ? מה, ואז... מי כאילו החזק? ואז החיטה אמרה להם, בואו נחכה לעונת הגורן, ונראה מה קורה בעונת הגורן, ואז נדע באמת בשביל מי נזרע השדה. כלומר, נסתכל, נראה מה בפועל מי חשוב. הגיעה העונה, בא בעל השדה אל השדה, מה הם ראו שהוא עשה? לקח את המזרה, זרע את המוץ, העיף אותו ברוח. הוא לא ממש צריך אותו. לא צריך, זה היה סתם. ואז הם ראו שהוא לוקח את התבן, וזורק אותו על האדמה. מוציא אותו מהגורן. ואז הם ראו שהוא לוקח את הקש, ושורף אותו באש. עם מה הוא נשאר בעצם? עם החיטה. עם הגרעינים. גרעינים. גרעינים. לוקח את הגרעינים, עושה מהם ערימה יפה, ומנשק אותם, ואז הם הבינו שהשדה כולו נזרע בשביל... הגרגירים עצמם. אוי, הוא מזכיר לי, אודי, אתה מזכיר לי את מה שאמרו הנביאים, ירמיהו. הוא מזכיר לי שהיו שם, בספר ירמיהו, נביאי אמת ונביאי שקר. היה אמור להיחרב בית המקדש. ירמיה אמר להם, רבותיי, המקדש הולך להיחרב. והוא הביא דוגמאות עם עול ועם גורן, הביא דוגמאות מהשטח. והנביאי שקר אמרו, מה פתאום, יהיה בסדר, יהיה שלום, מה אתם פחדים? לא יחרב כלום. וירמיהו אמר להם, תשמעו, לא נעים לי להגיד, אבל אני נביא אמת, יחרב בית המקדש. תלוי, שפרו מעשיכם, הוא אמר להם להשתפר, מה זה נביא? הוא אומר לבני ישראל להשתפר. אם בני ישראל היו כל הזמן טובים, אז לא היה צריך ספר נביאים. ואז הוא אומר שם, מה לתבן את הבר, נאום השם. הבר זה החיטה שנבררה, הכי טוב, הכי יפה, הכי נקי, זה נביאי האמת. והתבן... ומה התבן עושה שם? הרי האדם בורר, למה קוראים לזה בר? כי הוא בורר. יש מלאכה בשבת שנקראת בורר, לא לברור, נגיד לכלוך, נגיד שערה שנדבקה בדג, לא לברור אותה, אנחנו לא בוררים בשבת, אנחנו אוכלים את האוכל עצמו. אז הנביא ירמיהו אומר שם, מה לתבן את הבר? התבן זה הפסולת, זה מה שאנחנו לא צריכים, זה נביא השקר, שסתם נותנים דמיונות שווא, שיהיה שלום והכל יהיה בסדר. אבל נביא האמת בא ואומר, הבר זה הנקי, המבורר, זה החיטה הנקייה. ואת את הגרעינים האלה, את הערימה הזאת של הגרעינים שהפקתי סוף סוף בגורן מהשדה, אותה אני לוקח, עושה לי ערימה. אתה יודע, כתוב לנו בשיר השירים שאנחנו קוראים בפסח, בטנך ערימת חיטים סוגה בשושנים. בטנך ערימת חיטים סוגה בשושנים. פסוק מעניין. ערימת החיטים, זה מה שהוא רוצה לשמור עליה, והוא מסייג אותה, הוא שם סביבה שושנים שלא ייכנסו חרקים. את הפרחים מסביב, הוא מסייג את זה בשושנים. זאת ערימת החיטים, זה הדבר החשוב, זה הדבר הכי יקר לחקלאי. הוא רוצה את זה. הוא טרח בשביל זה. בשביל זה הוא טרח. הוא לא טרח בשביל הקש, לא בשביל התבן ולא בשביל המוץ. אבל תגיד לי, אודי, עושים משהו עם הקש והתבן? לא, זה לא שלא עושים כלום. נותנים לבהמות לאכול. לבהמות לאכול. כן, אבל החקלאי שמגדל גרעינים בשדה רוצה את הגרעינים של החיטה לעשות לחם לילדים. כן. זאת המטרה. ולשור שעבד איתו ודש איתו, הוא נותן לאכול את הקש ואת התבן. השם לא ברא את החיטה ככה מוכנה, הנה, קח אותה. אמנם כתוב שלעתיד לבוא ארץ ישראל עתידה לעשות גלוסקאות, אוכלי מלט, ולהוציא כל מיני דברים מוכנים. אבל כל עוד אנחנו בשלב שלנו, אנחנו צריכים לעבוד. ומבינים קצת, אולי מבינים מה זה בזעת אפיך תאכל ללחם. אנחנו צריכים להוציא, לפרק, לנקות, עד שמגיעים אל היעד. של הרבה